הדימוי העצמי שלנו מושפע באופן משמעותי מהנסיבות הסביבתיות שבהן אנו מתקיימים. עבור היהודים בישראל, תפיסת עוצמתם הצבאית האמיתית מוגבלת בעיקרה בשל התאמות מדינתם בסדר הגלובלי האמריקני. סדר זה מכתיב שקווי הגבול המדיניים לעולם לא ישתנו, אוכלוסיות לא יעקרו, אלא אם אלה אוכלוסיות יהודיות, ומעצמות אזוריות המתפתחות ועולות ישקיטו את תאוות כיבושן ואת היצר האינסטינקטיבי להשתלח באויביהם ללא רסן, ובכך להפר את האיזון הגיאופוליטי המיושן. אך התבוננות מעמיקה יותר בחברה הישראלית של המאה ה-21 מרמזת על שינוי טקטוני באותה התפיסה העצמית שהולך ומתהווה לנגד עינינו. שינוי זה נוצר במשך שנים של עימותים אלימים ללא תכלית או הכרעה, משולבים עם תחושת לאומנות גוברת בקרב העם והתחזקות דתית. היהודים בישראל הפנימו לבסוף מהם המניעים האמיתיים של האויב ומתחילים להסכים בשקט ביניהם, שלא תשקוט הארץ לעולם בהסכמי כניעה ונסיגות, ובמיוחד במסירת שטחי מולדת. ובכך רבים מסיקים שמטרתה האמיתית של ישראל מוכרחת להיות ניצחון צבאי מוחץ על כל אשר יקראו תיגר על עליונותה במזרח התיכון. וכיוצא מכך, חייבת ישראל לדחוק החוצה מעבר לגבולותיה הטבעיים את כל השבטים העוינים הנמצאים בשטחה. הזהות הפלסטינית קשורה לעד לנרטיב ההתנגדות, טיהור האתני של היהודים והשמדת מדינת ישראל. כל הקיום הפלסטיני נועד הוא לעמוד בסתירה מוחלטת לקיום הישראלי. ואין ישראל יכולה לעשות לפלסטינים רפורמה תרבותית, ואין אפשרות לשחדם שישתנו, וגם לא ניתן להגיע לשום פשרה. גירוש בלבד יהיה גורלם. את כפריהם ועריהם יש להחריב עד היסוד, יחד עם האידיאולוגיה הרצחנית שלהם. והכל לעיני כל. ההיסטוריה מלמדת אותנו שאם לא כך נעשה, ימשיכו הפלסטינים ללא הרף בניסיונותיהם להשמידנו, עד שלבסוף יצליחו. ובכן, אם רוצה ישראל לשרוד, מוכרחת פלסטין להיחרב. ומה יהיה עתידם של כ3 מיליון ערבים פלסטינים הנמצאים כעת בין נהר הירדן לים התיכון? לאן ילכו? אין זה ענייננו. ילכו צפונה, דרומה או מזרחה. המזרח התיכון אדיר מימדים, ונוטה לקבל לחיקו פליטים מוסלמים בהבנה יחסית, אך לא יהודים. אכן זהו טרגי, אך כזו היא מלחמה. נכון לעכשיו, הסדר הגלובלי נשמר, ואיתו גם האנשים שבתוכו, בדימוים העצמי שקפו במקום בצורה מלאכותית, תחת נחת זרועה של אימפריה גוססת, אך עדיין שליטה. אך אם ברצוננו לשרוד, אין אנו יכולים להתעלם מהדחפים המחייבים של השבטיות האנושית, עתיקים ככל שלא יהיו. מוכרחים אנו, וכך גם נעשה, לחזור לחוקי הבריאה הקובעים, בדם ובחורבן, את קווי הגבול הטבעיים לכל העמים במזרח התיכון. ולא יישאר מקום בתוך קווי גבולנו, בארצנו, ולא מקום בליבנו, לשבט הפלסטיני הארור. Palestina, delenda est.